איפה אני חי? מאיפה אני בא? מה יש מעליי? נראה לי אהבה. איך נתנו כבר שמות לכל דבר, זה לא עושה לי סדר בראש, רק בלגן. אני לא יודע, מה אני יודע? אני רק שומע את מה שאני שומע. הפסקתי להפריד, אני חלק משלם. עדיין מאמין, עדיין עם השם, עדיין עם הלב על הדף, אני רושם. לא מרגיש השם, השקט מנחם אותי, כמו שאיפה מסיגריה לחק הורג אותי. אם אני מסמר הערב אז מי דפק אותי? לא הכל רע, לא הכל טוב, לא הכל אפשר להכיל, אבל הדיל עם אלוהים הוא לנסות. את מי אני מנסה להציל כנגד כל הסיכויים, גם מתי שנגמרו לי הכוחות. אני לא עובד עצות, תגיד מה לעשות. לא לפחד להיות למטה, לא לפחד להיות, כי יש דברים שרק מלמטה